לכיוון הבית, ליד המוסד השיקומי והגבר בכיסא הגלגלים, היא רואה איך הוא לא בא. רואה את עצמה מחכה בחלון, רואה אותו מגיע, מזיז את ענף על אנטנה המרה, תולש את העלים הצבעוניים שלה, הברודים והצהובים, כותב בהם את השם שלה על המדרכה, זורק את דל הסיגריה שלו בזמן שהיא מתעכבת, אולי מורחת עודם כתום, אולי מחליפה נעליים, וקורא לחתול עובר שמקמר את גבו וממשיך ללכת כאילו כרגיל. היא יושבת שם ורואה איך הוא מוחק עכשיו עם הרגל את השם שלה מהפרחים, עוצר למטה ומסתכל. אולי לכתוב משהו אחר, אולי שלום, אולי זונה, מרים עוד מבט אל העצית של הרקפת ואל המזגן, ורק הווילון נדפק קדימה ואחורה, מאותת לו במורס שלא מצל שהיא כבר לא תבוא, כי לא קרה לה אף פעם באמת בקול, ואולי בכלל לא שמע בגלל כל העלים הצהובים האלו שנושרים עליה ומכסים אותה.